אני קרדיולוגי תרבותי, מסנטר. אני אחד מהרופאים האלו שמתעסקים כל יום באבחון, בטיפול של יצירויות בעורקים הכלילים. בגלל הקטע הזה של שחרור הסתימות, חלק מהחולים חושבים שאנחנו איזה מין אינסטלטורים מיוחדים, אבל לא נורא. החיים שלנו היו די טובים ויפים עד לפני 15 שנה, כשהתחלנו אז לפגוש בחדר צנתורים חולים עם התקף לב. תן לי לספר לכם במה מדובר. באיזשהו מקום חולה מתחיל באופן פתאומי עם כאב החזה, נחסם עורק בלב, אין זרימת דם, ומתחיל איזה תהליך הדרגתי של הרס בשריר הלב שממשיך ומשלים את עצמו בין 6 ל-12 שעות. לפני 15 שנה הופיעו תוצאות של מחקרים שהוכיחו שהדרך הטובה ביותר לטפל באותם שריר הלב זה על ידי צנתור טיפולי, ויש לעשות את זה בפרק הזמן הקצר ביותר. הוגדר 90 דקות הפרק הזמן שהעורק צריך להיות פתוח מאז הגעה של החולה לבית החולים. ואז החיים שלנו הפסיקו לחיות יפים וטובים. איך זה עובד? באופקים, אחת לפנות בוקר, חולה מתחיל עם כאב בחזה, מתלבט במשך חצי שעה, ואז אשתו מחליטה לקרוא למד"א, מגיע מד"א, פרמדיק עושה אק"ג, מאבחן אוטם שריר הלב, מסלסל ליחידה של טיפול נמרץ, משדר את האק"ג, ובשעה 2:05 אני מקבל בבית טלפון, מתעורר, קם מהר כדי שאשתי לא תשמע את הסלסול הבא, בדרך כלל ללא הצלחה. 5 דקות לאחר מכן אני בחוץ, קור כלבים, אין אף אחד ברחוב, אני עולה לאוטו, טס לסורוקה, ורבע שעה אני נמצא ברמזור של בינגי, האמבולנס מאחוריי, ואי אפשר להתעלם מהמחשבה שהחולה שאני הולך לסנטר בעצם מגיע איתי לבית החולים. עוד 3 דקות, אני בחניון אונקולוגי, הכי קרוב לסינטורים, אין בעיה בחניה בשעות האלו בסורוקה. דקה לאחר מכן אני בסינטורים, 3 דקות לאחר מכן לבושים, כולנו ממתינים וקוראים לחולה. 5 דקות לאחר מכן מגיע חולה כאוב וסובל, עם רופאה מחייכת, בשעות האלו מחייכת, אין בעיה. 5-10 דקות לאחר מכן החולה מסונטר. אין, העורק הקדמי של הלב לא מופיע. 5-7 דקות לאחר מכן, אם הכל הולך בסדר, העורק פתוח, מופיע העורק הקדמי של הלב, הכאב עובר, האק"ג משתפר, יש ירידה במתח, אי אפשר להתעלם מאיזה מספר שניות של הרגשה של הצלחה, אבל מהר מאוד צריך להתפזר. אוקיי, ללכת הביתה, להמשיך לישון, למחרת אמורים לעבוד, אוקיי, הצוות מתפזר, החולה יורד, שוב, כאן היום אונקולוגיה, וכמו קורה הרבה פעמים, באותו רגע, סלסול, אוטם במיון, והשעון מתחיל לתקתק שוב. עכשיו מספר עובדות. ב-11 שנה האחרונים סונטרו בסורוקה באופן דחוף 2,860 חולים עם ST elevation מיוקרדיאל אינפרשום. בין אלו, 762 חולים סונטרו בין 22:00 ל-7:00. הזמן הממוצע לפתיחת העורק ובכלל החולים 80 דקות בלבד, ובשנה 2016 הישג ללא תקדים, בית החולים סורוקה הגיע ל-94% מה-260 חולים שהגיעו עם ST elevation מיוקרדיאל אינפרשום למיון, אוקיי, סונטרו בתוך ה-90 דקות, שזה מדד איכות של משרד הבריאות בישראל. יותר חשוב מזה, הדמותה של אוטם שריר הלב 30 יום, נכון ליום, זה סך הכל 2-3%, כאשר לפני 20 שנה, 25 שנה, הגיע ל-25%. איך עשינו את זה? קודם כל, שיתוף פעולה וסינכרון מלא בין מד"א, חדר מיון, יחידה של טיפול נמרץ לב, בסינטורים. והפעלת של אסטרטגיות מיועדות לקצר את הזמן, כמו מה שראיתם. הצוות סינטורים יוצא לדרך או לפני שהחולה מגיע לבית החולים, או מעקף של חדר מיון על ידי פרמדיקים
שמביאים את החולה ישירות לחדר סינטורים, או מאמבולנס או מהמסוק. הפעלה של אמצעי תקשורת מיוחדים, כמו אפליקציה של מד"א, שמאפשר לנו בכל רגע נתון לדעת איפה נמצא אמבולנס, ומאפשר לשדר קגה, ואפליקציה לקריאה אוטומטי של כל הצוות סינטורים, רק עם לחיצת כפתור. מנגנוני בקרה מאוד מאוד אדוקים, שבודקים כל אחד מהמקרים שבהם אנחנו לא עומדים במדד האיכות הזה. הרבה נתינה, אבל מעל הכל גאווה, גאווה על מה שאנחנו עושים, גאווה על מה שאנחנו נותנים לחולים, וגאוות יחידה על זה שאנחנו חלק מסורוקה. תודה רבה.